הייתי מקבל פעם בשבוע דלי עם 8 ליטר מים, עם כוס חד פעמית כזאת, הייתי שופך על הראש, נתנו לי שמבו, קצת מורח שמבו, שוטף אותו, וזה פעם בשבוע. וזה הזכיר לי את הפיילה שהייתה בחדרה. אני גדלתי בחדרה. צריף, מקלחת בלי גג, רק מים קרים. אז זה היה דומה מאוד. אבל, תשמע, על הדברים הפיזיים האלה התגברתי. אני חושב שקצת יותר קשה היה להתגבר על ההפחדות, על השקרים, על הלחץ המנטלי, על חוסר הקשר, חוסר הידיעה. שלום גדי מוזס. שלום וברכה. תודה רבה שבאת, זה כבוד שאתה פה בשבילנו. אני אגיד רק לצופים, אנחנו על האור בקצה, זה פודקאסט מבית אביחי, שמנסה לדבר על כאב והחלמה במציאות העכשווית שלנו. אני רוני קובן, הטלטלה של 7 באוקטובר ושגרת המלחמה שהגיעה אחריה, הציפו אצל כולנו לא מעט התמודדויות, זיכרונות וטריגרים, ואנחנו ככה כל פרק דיברנו עם מישהו אחר על מה שעבר עליו מאז 7 באוקטובר, ועל הקשר בין הטראומה האישית לטראומה הלאומית. אתה יודע, בדרך לפה, נזכרתי באיזה סרט שראיתי פעם מזמן ומאוד אהבתי, קוראים לו להתחיל מחדש. זה סרט עם תום הנקס, הוא נוסע במטוס, המטוס מתרסק, הוא השורד היחיד באי בודד, ושנה שלמה הוא על האי, מנסה לשרוד. החבר היחיד שיש לו זה כדור כדורגל, והוא כל כך בודד שהוא מצייר לו עיניים ואף ופה, הוא קורא לו ווילסון, ולאט לאט זה נהיה באמת החבר האמיתי שלו, האמיתי או לא אמיתי, סוג של... ובסוף הוא חוזר, בסוף מצילים אותו, והוא חוזר, ואתה מסתכל ויש לך תחושה שהוא חוזר עם איזה בדידות או שונות, שאף אחד לא יוכל באמת להבין אף פעם, והיא תמיד תהיה חלק ממנו. אז מעניין אותי איך אתה עכשיו, איך אתה מול העולם. טוב, הדימוי לא מתאים לי. אני לא הייתי עלי בודד, אבל התמודדתי בעצמי. כלומר, ההתמודדות היא התמודדות מנטלית. היא התמודדות נפשית ולא פיזית. אני יכול להגיד שלכל אורך הדרך תכנתתי את המוח שלי ככה, אמרתי לעצמי, חצי פיתה, פול או אורז, לא אכפת לי מה זה, זה לא ישפיע עליי בכלום. אבל הניתוק מהעולם והבדידות והגעגועים לילדים ולנכדים ולהוויה ולחברים, הם קוראים את הנפש והם מטלטלים את הנשמה. אני היום החלטתי במודע, ואני מרגיש שהחלטתי החלטה נכונה, שאני לא נותן לזה להשפיע עליי, אני לא נותן לזה, לא באופן מלאכותי, באופן טבעי לחלוטין, אני לא נותן לזה שום מקום להשפיע על תחושת השליחות שיש לי. אני מניח כשהיית בשבי, הרבה יצא לך לחשוב או לדמיין איך זה יהיה כשתחזור. היית חושב על זה? לא. לא? בשבי הזה שאני הייתי, ואני מספר רק על עצמי, כי אני לא יודע, הייתי עסוק בהישרדות רגעית. זאת אומרת, אפילו כשרימו אותי שם, שאשתי חיה, ואני לא ידעתי כלום, ותליתי תקוות, ובדיעבד שמעתי ברדיו שהיא נרצחה ב7 לאוקטובר, והם סיפרו לי שהיא שמה, לא היה לי אפילו דקה של זמן להשקיע בזיכרונות, באבל, בכאב שהיה לי, מכיוון שהשומר שלי הלך לישון עם קלצ'ניקון טעון ודרוך.
וכל תזוזה רעדתי מפחד, אולי זה הגיע רגעי האחרון. וחשבתי כל הזמן מה אני עושה, ואיך אני מתנהג, ואיך אני מגיב לכל הדברים האלה, כך שאני אומר לך באמת, שאני מסתכל אחורה, זה מה שהיה. שום מחשבה על מחר, שום מחשבה על מה יהיה אחרי. אתה עסוק בלשמור על עצמך מכל הכיוונים, מכל האגפים, וגם לא יכולתי להתאבל עליה, קל וחומר שלא יכולתי לחשוב מה יהיה כשאני אחזור. אמרתי, אם יבוא מישהו ויגיד לי בוא, אני אקום ואלך. התפללתי שלא יבואו להציל אותי, כי הבנתי שזה 50-50, והסיכוי שלי לחיות כמו הסיכוי שלי למות. וזה היה בהכרה צלולה. הדבר היחידי שאמרתי לעצמי זה שיש לי מה להפסיד, ואני לא רוצה בגלל שינסו להציל אותי, להפסיד את כל מה שיש לי פה בבית, ילדים, נכדים, חברים, חברה. מאז שחזרת, היה לך איזו הזדמנות להתחיל להתאבל על אשתך? לא, אני מניח זה יקרה ב-30 לחודש. מעבירים אותה מקברה הזמני לניר עוז. אני מאמין שזה יהיה הקטע שאני אתחיל באבל. היא קבורה ברבדים. אסור היה לקבור בניר עוז בתקופת המלחמה, היה קשה מאוד. אסור, זה היה צריך להיות בחווה, בלילה, כמה אנשים ולברוח מהר. אז באותה תקופה גם הבת שלה הייתה בשבי. אז הבת השנייה והחברים החליטו שיעשו קבר זמני בקיבוץ רבדים, ליד האחייניות שלה. וכשיגיע הזמן נעביר אותה לניר עוז ואנחנו עושים את זה. ואז אני מניח שאני אכנס להליך של אבל, למרות שחסרונה מורגש בכל רגע. נמשיך. חזרת למדינה אחרת? יצאתי ממדינה משוגעת. זה היה הקורונה, וזה היה המהפכה המשפטית, והפילוג בעם, אותו ראש ממשלה, אותה ממשלה, אותם קומבינות, אותו חוק השתמטות, בעצם כל אותו דבר, לא השתנה כלום. מה שכן קרה לי, זה שפגשתי בעם הנפלא שלנו, שאת התחושות האלה לא הרגשתי קודם. הייתי מרוכז בהרבה מאוד מחשבה לפני המלחמה, לפני 7 באוקטובר. מחשבה מה עושים למדינה הזאת. ולא היה לי זמן לחשוב על איזה מין עם אנחנו. ומהרגע שחזרתי פשוט נתקלתי בכזה חום ואהבה וסולידריות וגישה חיובית וחמלה, ובאמת את זה גיליתי אחרי שחזרתי. אתה יכול לתת לי דוגמה? דוגמה לאיזה מפגש, לאיזה משהו בן אדם, סיטואציה, מאז שחזרת שמילא אותך בתקווה, באור, יש לי הרבה. בהתרגשות. יש לי הרבה דוגמאות. 2 דוגמאות, מה עולה לך לראש? נפל לי כתר שם בשבי, ושמרתי על הכתר הזה ב7 עיניים. כי זה לא משנה, הרבה כסף, וזה חרסינה, ושמרתי והחבאתי אותו שלא ילך לאיבוד תוך כדי, וכשהגעתי אמרתי לרופאה שחקרה את כל התיק שלי, דוקטור, קחי את הכתר הזה, ומתי שאפשר תדביקו לי אותו. ב9:30 בערב, אני במיטה, מגיעה רופאת שיניים עם אסיסטנטית, באנו להדביק לך את הכתר. אמרתי להם, מה, השתגעתם? מה? כבוד הוא לי לבוא ולתת לך שירות.
זה אמיתי, לא האמנתי. זה פשוט מקסים. הזוי, מה... אז אני פגשתי עם נפלא. גם שמעתי בהמשך שהקיבוץ שלי עבר לאילת בכלום. האנשים הלכו עם מה שעליהם, אפילו מברשת שיניים, שום דבר. העם התגייס והביאו לפטופים לילדים, והביאו בגדים לאנשים, ומיקרוגל, וזה וזה וזה, שיהיה להם הכל. אז באמת, אני פגשתי עם נפלא, ואני מודה לעם שלנו מקרב ליבי. עברו עלינו באמת כמעט שנתיים, עוד מעט זה יהיה איומות. אני חושב אחד הרגעים הבודדים שהיה בהם אור גדול היה, מבחינתי לפחות, כשאני שידרתי ברשת ב' עם ארי גולן את השחרור שלך. והיה את הרגע הזה שפתאום מישהו ציטט אותך, את המשפט שאמרת במסוק, תזכיר לנו את המשפט? אני נרתם כולי לשיקום ניר עוז. ואמרת גם שאתה עומד לחזור למעלה, תפוחי אדמה. זה אחד הרגעים הכי יפים, הכי מרגשים, הכי מעוררי השראה. מאיפה הוא בא, משפט כזה? כאילו, רגע, אני רוצה להבין, משחררים אותך משבי, ואתה אומר שאתה תחזור לתפוחי אדמה. אז קודם כל, קבלת הפנים הייתה אותנטית. כלומר, או אני אתחיל מדבר מוקדם. היום האחרון היה מאוד מאוד קשה. כי הם רצו לעשות לי סיור ניצחון. אני הייתי בידי הג'יהאד, אז הביאו אותי לכל מיני מקומות, פתאום אומרים לי, רד מהאוטו, בית קברות. מכניסים אותי לבית קברות, קבר פתוח, בור חפור, אני יודע מה זה אדמה תחוכה. וואו. 2 חמושים בצדדים שלי, כולם עם כל התפאורה המטומטמת הזאת, ושקט מוחלט, אף מילה, איזה רבע שעה, אני מעריך שזה רבע שעה, זה נראה כמו נצח. והתחלתי להיפרד מכולם, כי אמרתי בבי יער, וכל הסיפורים והלינצ'ים למיניהם. ואמרתי שלום לילדיי ונכדיי, וחיכיתי לשמוע את העירייה. ופתאום אחד השומרים שואל אותי, חאג', הם קראו לי חאג'. איך היה האוכל של הג'יהאד? אמרתי לו, מה זה אוכל? אורז כזה לא אכלתי בחיים, קח אותי מפה, אני אומר לו. ואיך היה השירות? אמרתי לו 5 כוכבים. איך היה השירות? הייתי בשבי 480 יום. בקיצור, זה היה איום ונורא. ולמחרת, אחרי כל התמונות האלה עם ההמון וזה, אני מגיע לארץ, ואני רואה שיירה של טרקטורים וקומביינים והמון של אנשים מריע, חיות כפיים. לא היה לי משהו אחר להגיד. זה היה הדבר הכי נכון, כי לא יודע אם אני מסוגל להגיד לאנשים מה התחושה של חקלאי. זאת אומרת... תסביר. מה להסביר? מה התחושה של חקלאי? תשמע, שאתה הולך וזורע, ומחכה ליבול כעבור 4-5 חודשים, אתה חייב להיות אופטימי. אתה חייב לקוות. אתה חייב להיות ביחסים אינטימיים עם האדמה הזאת, כי אתה מצפה שהיא תיתן לך משהו. מי שהוא לא כזה, הוא לא יכול להצליח בחקלאות, רק מזה שאתה... אז... אתה חייב להאמין. אתה חייב להאמין, אתה חייב לקוות, אתה חייב ללמוד, אתה חייב למצוא כל דרך להתגבר על חם מדי, קר מדי, אני יודע, שוק לא מוצלח, יבול נמוך, מחלות, מזיקים, you name it, אתה יכול למצוא המון דברים, למה לא? ואם אתה, למה כן? ואתה מפתח את זה, אז אתה אופטימי, ופתאום אתה רואה את כל הקומביינים עומדים, הם מחכים לך, ואנשים... אפילו עכשיו אני מתרגש.
גם אני. יצא לי המשפט הזה. לא הבנתי ולא ידעתי את עומק האסון. מוכרח להודות, והילדים שלי נהגו בחוכמה שהם אמרו לי, אתה לא, אני רציתי ללכת ישר לניר עוז. אמרו לי, תירגע קצת, תנוח, תאסוף כוחות, יהיה לך זמן להגיע לניר עוז. בדיעבד הם צדקו מאוד. אז כמה זמן אחרי שחזרת הלכת לניר עוז? זה חודשיים, הייתי מרחק של 10 דקות נסיעה. אבל הם צדקו, ילדיי, כי זה באמת חורבן והרס, מה שרואים שם. אבל אני שאבתי מזה רק כוחות, ונשבעתי שמה שאמרתי במסוק, למען זה אני מקדיש את מה שאני יכול. אני רוצה רגע, חודשיים אחרי שאתה חוזר, אתה הולך לניר עוז, יש איזה משהו אחד שככה נחרט לך בראש? 80% מהבתים הם שרופים. החוויה שלי, בתור אחד שעובר מבית לבית, אני רואה את האנשים שחיו בבית הזה, אני כבר יודע אם הם נרצחו או לא, אני יודע שעודד ליפשיץ ניגן על הפסנתר ורואים רק את הגידים של המתכת שנשארו, וזה מוציא אותך משיווי משקל, ואתה רואה בית של אדם נכה שהיה בבית מיוחד וכל הבית נשרף ולא נשאר מזה שום דבר. כל בית מזכיר לי נשכחות, כל בית מרטיט את ליבי, כי אני הלכתי עם האנשים האלה מעל 60 שנה. וואו. אני מ-1962 בניר עוז, ויש קבוצה לא קטנה של אנשים שהלכנו יחד מאז. אני זוכר שכשהייתי בניר עוז, משהו שממש, אני חושב שאני לא אשכח אף פעם, זה הבית של המשפחה של ראומה קדם. סימן טוב. כן. זה אסון. אתה שואל את עצמך איך אפשר, המחיקה הזאת, נכון, שאנחנו כיהודים גם גדלנו עליה, השואה, הרעיון כשמוחקים משפחה, אז מה נשאר ממנה? כאילו, הזיכרונות של גדי מוזס ושל אחרים בעצם, נכון? תדע לך, שאני הייתי בכלא, בשבי, אז אני לא ידעתי עליהם כלום, ופתאום הם נתנו לי לשמוע רדיו פעם בשבוע 5 דקות. משם הייתי צריך לצייר לעצמי תמונת המצב. ופתאום היה יום השנה לזכרם, ואני שומע רעיון עם המשפחה, ראומה וגדי, שהכתב שואל אותם, מה אתם כל כך עליזים? זה יום השנה למותם. אז הם אומרים, זה הצבא של תמרי וג'וני. לעשות דברים חיוביים, להיות שמחים וחיוביים. רק ככה נודע לי שהם נרצחו כולם. ואז החלטתי ידעתי שמורן ביתי נמצאת בניר עוז באותו יום, לא ידעתי מה קורה לה. אז גם גיליתי קצת לפני זה שהוא שיקר אותי בענייני זוגתי, הוא אמר שהיא חיה והיא מתה. אז אמרתי, משפחת סימן טוב נרצחה פה, בינם ולבין מורן שביל מדרכה, ומורן, אמרתי, גמרו פה, עברו למורן. חייתי 8 חודשים בתחושה שאיבדתי גם את ביתי וגם את נכדותיי. איך גילית שם בחיים? כשהגעתי לגבול, לפני הגבול, עלתה לרכב קצינת קישור כזאת, איזה סגן אלוף. היא אמרה, תוכנית להיום, שתראה את כל המשפחה במחנה רעים, אחר כך נטיס אותך לאיכילוב. אמרתי, מה כל המשפחה? מורן גם? אז היא אמרה, בטח, איזו שאלה, מורן לא, למה מורן לא? היא לא הבינה איפה אני חייתי. וואו. ואני אמרתי, עדיף לי, במקום לקבל פטיש בראש, אני חוזר, לחיות בהרגשה שכל הנתונים יראו שככה צריך להיות.
התאכזבתי לטובה. אני שותף להערכה שראש הממשלה הוא האחראי הראשי לאסון הזה. שלא התחבאו מאחורי רמטכ"ל, גם הרמטכ"ל אשם. אבל במשטר דמוקרטי, ראש הממשלה הוא מנהל העסק. היה ויכוח קשה מאוד בניר עוז, האם בכלל להיפגש איתו, ואם להיפגש, איך להיפגש, אנשים אמרו צריך רק לצעוק ולקלל, ואנשים אמרו דברים אחרים. אני הייתי בדעה שהוא ראש הממשלה, והוא אחראי לכל העניין, ואם אנחנו רוצים לשקם את ניר עוז, אנחנו חייבים לעבור דרכו. אי אפשר שלא נעבור דרכו. ואמרתי לו, ראש הממשלה, אדוני היקר, תציל את ניר עוז, ותוריד את הבירוקרטיה. אמרתי לו, מי שנלחם בנו זה הבירוקרטים שבשמך. והוא אמר, אתה תופתע כמה אני אוריד את הבירוקרטיה. אז אני מופתע שהוא אמר את הדברים שהוא אמר, כי הוא לא התכוון להם, הוא לא עשה שום דבר, ועד היום אין לנו שום גרוש מהמדינה. אין לכם שום גרוש? שום גרוש. שום גרוש לשיקום ניר עוז? לא גרוש אחד. איך זה יכול להיות? זה יכול להיות. אנחנו צבועים בצבע לא נכון. והם מתמסחרים איתנו כמו סחר סוסים. היום ניר עוז נראית כמו שהיא נראתה ב7 לאוקטובר. לא זזה אבן אחת. כי הם רבים על כל דבר. מאז שחזרת מהשבי, מישהו מבין שרי הממשלה, ראש הממשלה, הרים לך טלפון? צחקת אותי. מה פתאום, מי אני בכלל? אף אחד מ-34 שרים אף אחד מ-34 שרים ו-30 וכמה חברי כנסת, זה אף אחד. לא שאני צריך את זה. אני לא צריך את זה. אני הייתי אנונימי אבל אני אומר, נימוס אלמנטרי. יש מישהו מנציגי השלטון במדינה שהרים לך טלפון? חד וחלק לא. ואני אומר את זה שוב, בכל לא אכזב אותך? לא ציפית התאכזבתי לטובה. מה פתאום שראש הממשלה ישאל אותי מה שלומי? מה, הוא עסוק, יש לו איראן ויש לו מהפכה משפטית, יש לו המון דברים חשובים, מה גדי מוזס מעניין אותו? תשמע, זה אבסורד שאין כמוהו. זה עצוב מצוין, אבל גם מהאופוזיציה, אל תדאג, כמעט ואף אחד. כמעט ואף אחד? אולי 2-3 לא יותר, וגם לא מזמן. אני אומר לך, זה היה חוץ מנשיא המדינה ושגריר גרמניה בישראל, שבאו אליי, אף אחד לא. ובאמת, אני חי טוב, אתם רואים, אני חי טוב, אני שלם וחדור הכרה. מפתיע אותי איך אנשים כאלה אטומים. שראש ממשלת הונגריה זכה בבחירות, הוא הרים לו טלפון למחרת, התפרסם בעיתונות שהוא בירך אותו על ניצחונו. מה זה אני לעומת ראש ממשלת הונגריה? אני חושב על זה שגם אמרת זה משפט כל כך יפה, שחקלאי חייב להיות אופטימי. ומשהו כי אני חושב להרבה מאיתנו זה מבטא את הישראליות השורשית הזאת, שלא חושבים שכבר קיימת, שהוציאו אותך מהאדמה שלך ועכשיו אתה תחזור אליה, תחזור לזרוע בה. בשיחות שהיו פה בפודקאסט הזה, אחד הדברים נגיד שאני דיברתי פה על אנשים, וזה תמיד, זה גמר אותי בתקופה הזאת, זה למשל, איך היחס לנושא של החטופים, של השבויים, הפך מזה שבהתחלה היה ברור שזה הדבר החשוב, לעניין פוליטי. איך מפלגות שלמות או ציבורים שלמים פתאום החטופים נהיה סדין אדום מולם, איך זרקו עגבניות על אבא של לירי אלבג, איך בערוץ 14 זה נהיה מתישהו נושא, ואתה אומר שאותך זה לא גומר? תראה, זאת הסיבה היחידה שאני מתראיין ואני בולע כל מיקרופון. אני לא מאמין שהם רוצים לשחרר את החטופים, אני לא מאמין. מה שמצליח להם במבצעים צבאיים, מתו או חיו, הביאו גבייה, או כל הכבוד, הם לא רוצים. למה? כי יש שם סדרי עדיפויות אחרים, כל הימין המשיחי,
סמוטריץ' ובן גביר וחלקים מהליכוד, שחושבים שחייבים לכבוש את עזה עד הסוף. ולפני זה לא נוגעים בשום חטוף. אם על הדרך מישהו מלשין ויכולים להוציא מישהו, בבקשה. ראש הממשלה נסע לארצות הברית, פה הייתה אופוריה, מחר, כשהוא אמר שהחמאס שינה את עמדותיו, ו-90% אנחנו מסכימים, אבל 10% בשום אופן אנחנו לא מסכימים, זה אותם 10% שהם אמרו מהיום הראשון עד היום האחרון. תפסיקו את המלחמה, ותצאו מעזה, ואז ניתן לכם את כל החטופים. הוא לא מוכן לזה, ולכן אני בתפיסתי אומר, הם לא רוצים לשחרר את החטופים, זה דברי שקר, שהם אומרים זאת המטרה המרכזית. אני אתן לך אנקדוטה, למה אני חושב שאין להם סיכוי בכלל להגיע לאן שהם מצהירים שהם רוצים להגיע. באחד המקומות, אחד השובים שלי אמר לי, אתה יודע חאג' קראו לי. שמה זה חאג'? חאג' זה תואר כבוד, מי שעולה לרגל למכה הוא חאג', אז הם מצמידים לשם שלו חאג' גדי מוזס. אז קראו לי רק חאג'. אתה יודע, אני הרגתי בבארי 4, ככה כמו שאני מדבר איתך, הוא מספר לי, הרגתי בבארי 4. וגם אבא שלי הרג 4 בבארי. אבל נהרגו לי 4 אחים. אני עושה פרצוף מסכן, וואי. כמה אחים היו לך? זאת אומרת, לאבא שלי יש 41 ילדים. 41 ילדים. מ4 נשים. אני אומר לו, איזה ייאוש, נשארתם רק 37? הוא אומר לי, כן. מה, יש סיכוי להדביר את חמאס כשזכר בעזה עושה 40 ילדים? או 30 ילדים? היה לי שומר אחר שהיה רב השומרים שאמר לי, אתה יודע, נולדו לי 2 ילדים השבוע. אני אומר, איך? מה, תאומים? הוא אומר, לא, משתי נשים. 30 ילדים יש לו. אתה שואל אותו, למה כל כך הרבה? הרי אתה לא יכול להזין. בשביל לנצח אתכם. עם הרבה ילדים. וואו. תגיד, ביחסים עם האנשים האלה, השובים שלך, אלה שהיית איתם הרבה זמן, למה אתה מחייך? תגמור את השאלה. איזה מין יחסים אלה? תשמע, זה... כי זה מרגיש איך שאתה מתאר את זה. זה רכבת הרים בלתי מתקבלת על הדעת. קודם כל הייתי ב10 מקומות, עם 20 שובים. זאת אומרת, כל הזמן העבירו אותי ממקום למקום מפחד. מפחד שצה"ל יגיע, מפחד שיחטפו אותי ארגונים אחרים. כל הזמן היו מחפשים אותי והייתי הולך ככה מחפשים אותך מלשון תחפושת. תחפושת, כן. היו מלבישים עליי כפייה ומשקפיים בלי עדשות, ותלך כפוף עם מקל ומחרוזת נתנו לי ליד. ולפנות ערב שאף אחד לא רואה, תלך ככה, אל תרים את העיניים. אבל למה אני אומר לך שקודם כל היה קשה מאוד ליצור קשר יותר חם, אבל מאידך גיסא, נשארתי אותו בן אדם שבאתי לשם, אז אם אחד השובים שלי התחיל להשתעל כמו באמת דלקת ריאות, אמרתי לעצמי, ילדים, נכדים, דלקת ריאות, זה שיעול עמוק כזה. אני אומר לו, חליל, לך לרופא, לא, אתה אשם, אתה חולה, אמרתי לו, מה אני אשם? אני בריא לגמרי. אני שם לו יד תחשוב על המצב, אני שם לו יד והוא רותח. אז אני הולך לברז וטובל סמרטוט במים, אני לא זוכר אם זה היה ברז או דלי, כי בדרך כלל לא היו מים זורמים. רטבתי סמרטוט ואני עושה לו קומפרסים, ואני אומר לו, לך לרופא. הוא חוזר מהרופא, בסוף הוא הלך, והוא חוזר מהרופא עם אנטיביוטיקה כמובן, ואחרי שהוא מתאושש, הוא אומר לי, חאג' אתה יכול לעשות לי מסאז'? אז אני מסתכל עליו ואני אומר לו,
תגיד, אתה אמיתי? אז הוא אומר, אתה יודע לעשות? אמרתי לו, כן, בטח שאני יודע לעשות. מה אני יודע לעשות? מה שעשו לי, אני יודע לעשות. אבל אתה צריך להוריד חולצה, הוא מוריד חולצה. אתה צריך להוריד גופייה, הוא מוריד גופייה. אני מנסה לעשות לו מסאז' וזה חיכוך, זה צריך איזשהו, אני אומר, תביא קרם. הוא מביא קרם. ואז התמונה הסוריאליסטית הזאת, כאן יש קלצ'ניקוב, כאן יש קלצ'ניקוב, השווה שלי חצי גוף ערום והשבוי עושה מסאז' והוא אומר לי, שמע, הצלת אותי, איזה כיף, איזה פה, איזה שם, עד שהקרם לא נגמר, לא הפסקנו, כל יום היה... וואו. אחד שאתה יכול לעשות לי מסאז', יאללה, בוא. אז בתוך הטלטלה הזאת, שאתה יודע שבלילה הוא דורך את הקלאץ', מכניס כדור לקנה, מחבק אותו והולך לישון ככה מטר ממני. אז אתה לא יודע אם עשית לו קלאץ' שבלילה הוא הורג אותך, או אתה עף בין הסיטואציה הזאת לסיטואציה הזאת. אבל בגדול לא הייתה מערכת אנושית. אני לא יודע אם ניצלתי בזכות זה שיש לי קרחת וקצת שערות לבנות, כלומר בגלל גילי המופלג, או בגלל שהם היו ברגעי משבר, אבל בגדול לא. היה גם איזה פעם שהיית, שמו אותך בתוך משפחה. כל הזמן הייתי בתוך משפחות, אבל בתוך משפחה זה לא כמו שאתה מדמיין. כלומר, הייתי בבית מבודד לחלוטין, אסור היה לדעת. הם ידעו שיש מישהו זר. הייתי באחד הבתים, היו שם צעקות כל היום. זה היה כבר במואסי. זה אזור של החולות שהיה גוש קטיף. ושם כבר לא היו בתים, וזה היה חושה כזאת, 4 שמיכות, ולא ידעת אם זה הרעש הוא מהמטבח של הבית שלך או מהמטבח של הבית השכן, אבל בבית שלי היו רק צעקות ומכות. כל הזמן שמעת בום, ילד בוכה, בום וילד בוכה. קראו לו אבו אחמד, קראתי לו אבו אחמד, בוא אני רוצה לדבר איתך, אבל רק אם אתה רוצה לדבר איתי, בבקשה. כן, חאג', כן. באיזה שפה היית מדבר איתם? בערבית שאני לא יודע. אוקיי. אני עבדתי לפני כמה שנים, הרבה שנים במצרים, בתור אגרונום, יועץ תפוחי אדמה, ומשם יש לי את הבסיס, ופה כל יום למדתי מילה 2 שהייתה מחויבת המציאות, והייתי צריך לחזור על דבריי כמה פעמים כדי שיבינו, והם היו צריכים להגיד לי כמה פעמים עד שאני אבין, אבל הבנו, ואז אני אומר לו, תשמע, אם אתה רוצה, תפסיק אותי מתי שאתה רוצה. חלס. לא, תגיד. אז אני אומר לו, תגיד, מה אתה צועק על אשתך? מה היא עשתה לך? אוכל, יש לך? ילדים, מחונכים? מה אתה צועק? שוקרן, הוא אומר לי, תודה רבה. וחוץ מזה, למה אתה מרביץ לילדים? אני אומר לו, מכות רצח, אבל זה דרך השכנוע היחידה. הוא שמע ככה. הוא לא שמע ככה. אמר שוקרן ולמחרת... למחרת מכות וצעקות עוד פעם. זאת אומרת, גם, בוא נאמר, התרבות שלנו היא אחרת לגמרי. אין מעמד לאישה, אין לה שום סי בשום תחום, ומרביצים לילדים, וזו התנגשות תרבותית שהיה לי קשה לשאת אותה, אבל אתה יכול להגיד למה זה היה אכפת לך. אז זה לא היה אכפת לי, אבל זה עולם הערכים שלי, ככה אני מחונך, ומה פתאום מרביצים? וכשהיית לבד, בעצם אמרת שהכי קשה היה להיות לבד עם עצמך. ואז, בשעות הארוכות שאתה לבד, והעתיד, אין לך מושג מה יהיה, יש רק עכשיו, ויש את העבר. התודעה הופכת להיות למין, התודעה, הזיכרונות, זה הופך להיות לאיזה משאב, כאילו, כן? תשמע, כאילו במקום להסתכל בטלוויזיה, בערוצים, יש לך
זיכרונות, יש לך רגעים שאתה מתגעגע אליהם, יש... אני אתאר לך את זה בצורה הומוריסטית כזאת, או טרגית, אני לא יודע איך להגיד. אני הייתי הולך הרבה. בחדר הכי קטן שהיה לי, חישבתי מה המסלול הכי ארוך. נזכרתי פתאום במשפט פיתגורס. בדרך כלל החדרים מרובעים, אז אתה A בריבוע פלוס B בריבוע שווה C בריבוע. מדדתי 2 צלעות וחישבתי את האורך, והלכתי. וכשהלכתי, בהתחלה לא ספרתי, אבל נגיד הגעתי לגיל 50, הבן שלי קוראים לו הבחור יאיר, הוא חגג, כשהייתי שם חגג 50, שוחחתי עם הבן שלי. כל מספר שהגעתי אליו, מצאתי מישהו מהמשפחה, נגיד 20, יש לי נכד שהלך לצבא, ו20 יש לי נכדה שגמרה צבא, דיברתי עם שני ושאלתי אותה מה שלומך ואיך המצב, ואת הולכת לקורס קצינות או לא הולכת לקורס קצינות, ככה דיברתי, וזה הוציא אותי מדעת. מרוב געגועים ומרוב סקרנות ומרוב זה שאין לי שום קשר איתם, והם גדלים והם מתפתחים ועוברים עליהם דברים. נגיד בנכד הזה, יש לי נכד שחגי שמו, שנולד ב10/10/2010. וכבר היה לנו הזמנות לכותל, לחגיגת בר מצווה. לא ידעתי, היה, לא היה, איך היה. כשחזרתי, הסתבר שהבחור הודיע להורים שלו, עזבו אותי עד שסבא לא חוזר. וואו. אין כלום. כמו שבני גידל את הזקן הענק הזה, עד שאני לא חוזר הוא לא מסתפר, זה אמר, עד שהוא לא חוזר אני לא... ובאמת ב14:30 חגגנו לו בר מצווה. בכותל? בכותל. ואיך זה היה, גדי? מרגש בצורה בלתי רגילה. בכיתי חופשי על הבר. תגיד, וחוץ מהמשפחה, דברים קטנים שהתגעגעת אליהם? לא היה. לא היה לי זמן. לא, נו באמת, מה נגיד... אני אומר לך באמת. אני אומר לך באמת. לא. ואז... היו בטח המון רגעים חמים נורא ואין מזגן, נכון? אין מזגן, אין מה לאכול, אין... הקלתי את הסיטואציה כל כך מהר, לא ריחמת על עצמך? ממש לא. בגיל 80 זה מה שמגיע לי? לא אמרת את זה לעצמך? אין לי את האלמנט הזה, האלמנט הזה לא שיחק אצלי תפקיד. אמרתי, אין לי את הפריבילגיה להתייאש ולבכות, וזה ממש לא. לא היו רגעים שחשבת שאולי עדיף למות? לא. לא היה אף רגע כזה? אף רגע. אף רגע. אני יכול להגיד לך שאפילו השיר הכי פופולרי עליי היה התקווה, וצחקתי על עצמי. אבל בהתקווה יש, עוד לא עבדה תקוותנו, קיבל אצלי משמעות כל כך עמוקה, שהייתי שר אותו בקול רם, ולהיות עם חופשי בארצנו, זה איפה אני ואיפה להיות עם חופשי בארצנו. היית שר את זה בקול רם? בקול רם, הם שאלו אותי, מה זה? אמרתי להם. כשהשובים לידך? כן. שמע, שרתי את זה מאוד פעמים. אבל זה המנון של מדינה שבגדה בך, לא? המדינה לא בגדה בי, המנהיגים של המדינה בגדו בי. היה לי דיון עם הרצי הלוי. הרמטכ"ל. פנה אליי טלפון וביקש לשוחח איתי. והוא בא אליי, ישבנו 4 שעות ואמרתי לו, אתם בגדתם בי. וזה היה במשמרת שלך. אז הוא אמר, א', אני מקבל מה שאתה אומר, אבל אני לא מסכים להגדרה של בגידה. כי בגידה זה דבר מתוכנן. ואני אמרתי לו, זה מה שהרגשתי. שלקחו אותי מהבית שלי וביתי הפסיק להיות מבצרי. ושמו אותי על אופנוע. בתוך 10 דקות הייתי שבוי בעזה ולא פגשתי חייל אחד. וההליקופטר היחידי שירה, אז הוא ירה לאשתי והרג אותה. אז בגדתם בי. הוא לא התווכח, הוא מגדיר את זה אסון וטרגדיה, אבל לא בגידה. מעניין אותי בעולם, נגיד, סצנריו דמיוני שלא יכול לקרות, ובכל זאת, אם היית יכול לחיות את החיים שלך עוד פעם, היית מוחק החוצה את התקופה של השבי?
אם הייתי יכול לתכנן את החיים כן, שלי כן, מחדש, כן. הייתי מוותר על זה. כשחזרתי לארץ, עשו לי יום הולדת 80+1. כל המשפחה, באמת, חגגנו אירוע גדול, והם הוציאו חולצות עם התמונה שלי וזה וזה וזה, והם אמרו משפט שאמרתי להם, אחרי שסיפרתי להם פעם ראשונה, בסך הכל זאת הייתה חוויה מיותרת. זה תקופה שחורה, אבל גם אני חושב שיצאתי ממנה בראש מורם ובגב זקוף. יצאת ממנה איש אחר? לא. בטוח יצאת. בטוח השתנית? ממש לא. אין דבר כזה. אז תביא לי את לא, הפסיכולוג גדי, שיסביר באמת. לי במה השתניתי. אני לא אביא לך, כי אתה לא הולך לטיפול, נכון? אני הולך. רק הבוקר באתי משם להנה. הלבישו אותה עליי, ואני כל פגישה שואל אותה, הלבישו אותה תגידי, עליך? את רוצה קצת עזרה? כן. את רוצה קצת עזרה? אני לא מבין בשביל מה את פה. זה עוזר לך? מה? הפגישות עם הפסיכולוגית? אני עוזר לעצמי. אני לא מרגיש שהשתניתי, אני מרגיש שכל העוצמות קיבלתי מההורים שלי, ומהחינוך שלהם. תספר על זה קצת. תשמע, ההורים שלי היו פליטי שואה. אבל פליטי טרום שואה. זאת אומרת, סבתא שלי הושמדה במחנה ריכוז. אבל אבא שלי ראה איך הנאצים הורגים את אבא שלו באמצע הרחוב בסקילה באבנים. ב-1936. והוא ראה את זה, והם קברו אותו, את הסבא, והסוכנות היהודית באה אליו, לאמא שלו, ואמרה, תני לנו את הבן שלך, הולך להיות פה שמח. והיא שילמה את כל ההוצאות, והוא הגיע ב-1936 לקיבוץ תל יוסף בעמק בית שאן. אז תחשוב, ילד בן 16 בלי משפחה, בן יחיד, מגיע מצפון גרמניה לבית שאן, ושורד. אחרי שנתיים הוא עזב את תל יוסף, הוא הגיע לחדרה, פגש באיזה פרדס שהוא עבד את אמא שלי, שהיא גם כן פליטה מטורקיה, שעבדה באותו פרדס, והשאר היסטוריה, נולדנו שני אחים. חיינו בעוני, בדלות שאין כמוה. חיינו בצריף עם שירותים אחד, כל 4 משפחות בחדרה, אני גדלתי בחדרה. צריף, מקלחת בלי גג, רק מים קרים, ואת כל זה שרדנו. מה שהיה חשוב להם זה החינוך. תלך ללמוד. למה לא עשית שיעורים? למה קראו לי לבית ספר? הלכו לכל ימי ההורים. ואני חושב שזה היה הבסיס של אישיותי. הם שרדו את תקופת הצנע, והם שרדו את העוני ואת הדלות. בסופו של דבר הם לא היו עשירים, הם היו... בסוף כל אבא שלי היה פועל בהכרה כל ימיו, ואמא שלי נפטרה בגיל מאוד צעיר מספיקת כליות, אבל קיבלנו חינוך טוב, ואני עם החינוך הזה יצאתי, עסקתי בתחום הכלכלי בהרבה מאוד שנים. אני רוצה, אתה אומר שיכול להיות שכשראית פתאום את התנאים של השבי, זה דמה באיזשהו אופן לתנאים שהיו לך כילד? בוא נגיד לך כן ולא, התשובה היא כן, לא... ברור היא לא... זאת אומרת, מבחינת הדלות, כן. מבחינת הדלות, כן? מבחינת הדלות זה... אז אתה אומר, אמרת לעצמך, אולי בתת מודע, אוקיי, את זה אני מכיר, את זה אני אעבור? אני לא יודע להגיד לך אם אמרתי ככה, אבל כשחשבתי, מאיפה, אתה יודע, לא... בתור קשיש אני מקבל איזה 14 כדורים ביום, כי כל הכימיה לא עובדת כבר לבד, אז הם מקבלים תמיכה. איך החזקתי מעמד בלי אף כדור במשך 480 יום? וואו. שרדתי. באמת, כדורים של לחץ דם וכדורים של, לא משנה, קולסטרול, לא כל הצרות אני, אבל לא היה כלום, ושרדתי. אז נזכרתי בתקופות האלה. אני אגיד לך במה כן נזכרתי שהזכיר לי. לא היו מקלחות. הייתי מקבל פעם בשבוע דלי עם 8 ליטר מים, עם כוס חד פעמית כזאת.
הייתי שופך על הראש, נתנו לי שמבו, קצת מורח שמבו, שוטף אותו, וזה פעם בשבוע. וזה הזכיר לי את הפיילה שהייתה בחדרה, בצריף ההוא, שגם לא היה, והתקלחנו ככה. אז זה היה דומה מאוד. אבל, תשמע, על הדברים הפיזיים האלה התגברתי. אני חושב שקצת יותר קשה היה להתגבר על ההפחדות, על השקרים, על הלחץ המנטלי, על חוסר הקשר, חוסר הידיעה. אבל כן, אני חושב שבית של ההורים שלי הזכיר לי הרבה דברים, וחשבתי שמשם קיבלתי לא מעט כוחות, גם בגנים וגם בחינוך. וכשפגשת חטופים אחרים, שבטח יצאו עם צלקות יותר, לפחות שיותר נראות על פני השטח, יותר... אז שוב, כל אחד נכנס לשבי במצב אחר, ויוצא מהשבי במצב שונה. יש דברים אבל שרק הם יוכלו להבין אותך, נכון? נכון. אני השבוע הייתי אצל הבת שלי, היא גרה בצפון, בקיבוץ עין השופט, וצלצלו אליי ממטה החטופים שיש משפחה, אישה שרוצה לפגוש אותי, גברת שרוצה לפגוש אותי. היא באה לעין השופט. אז בבוקר היא אומרת לי, אני יכולה להביא את אמא שלי? תביאי את אמא שלך. אני יכולה להביא את אחות שלי ובעלה? תביאי את אחות שלי ובעלה, וככה נעשינו. אני לא ידעתי מי זאת. והאמא זה אחות של אבינתם מאור. אמא שלו, אחות שלו, ובעלה באו אליי לעין השופט לקבל כוח. מה עלינו לעשות? אז אמרתי, תשמעו, אני יכול לספר לכם מה אני הרגשתי. אני אומר לכם, תאמינו שהוא יבוא, תאמינו שהוא חזק, תדברו על כל מיקרופון. אני אומר דברו לכל מיקרופון, מכיוון שבפוקס הוא ישמע. אם במקרה דברו בכל הערוצים, והם ישדרו ערוץ אחד, אז הוא ישמע אתכם. כמו שאני שמעתי את הקול של הבן שלי, הפעם היחידה שבכיתי בשבי, זה היה כששמעתי את הבן שלי, והוא אמר, אבא תהיה חזק, וואו. כולנו בסדר. שמע, התחלתי לבכות, אמרי, ניחד, שמע, אתה בוכה, מה, אתה חזק, אם תקביר, זה ביני לביני. לא זה. אז אמרתי להם, תהיו חזקים, תדברו לכל מיקרופון. התקשורת שאומרת, מה אתה רוצה להגיד לבן שלך, אח שלך, הילד שלך, כן, אני עושה את זה ברדיו לפעמים. במקרה והוא שומר, תגידו. אתה אומר להמשיך לעשות את זה. תגידו בקול רם שאתם בסדר, שאתם מחכים לו, ושאתם אוהבים אותו, וכל הדברים האלה, לי נתן המון כוח. אז אמרתי להם, ודבר שני, אמרתי להם, אני לא יודע איך הוא יחזור. אני מניח שהוא יחזור שרוט, כי אני ב-480 יום חזרתי איכשהו. הוא כבר 650 יום, ואני לא יודע, גם יש לגיל, בעיניי, יש לגיל השפעה על איך תצא מהכלא. זאת אומרת, כמה גנים של עמידות יש לך להתגבר על כל זה, ובכל זאת זה קשה. אי אפשר להתעלם מהעובדה שזו סיטואציה מאוד קשה. אז תהיו מוכנים לתקופה ארוכה של נתינה, של אהבה, של חום, של ליטוף, של חמלה, של הבנת ההתפרצויות, של כל דבר שהוא נותן חום אנושי ואנושיות יכול לעזור. ואת זה אני ממליץ לכל מי שאני פוגש, אבל אני קטונתי, באמת, אני לא מרגיש שאני לא מורה, למרות שהפסיכולוג הראשי של אחת מיחידות העילית אמר לי, אתה טקסטבוק, תבוא אלינו לסדרת שבי. והלכתי לשם והדרכתי, סיפרתי למדריכים את הסיפור שלי, והם שאלו שאלות, איך מחזיקים מעמד ואיך פה ואיך שם. אז אין לי משהו ספציפי להגיד, אלא להיות זקוף ואמיץ וחזק. אני לא מרגיש שאני מורה נבוכים. באמת שאני לא, אני במקרה טוב יכול לספר את הסיפור שלי, מה שקרה לי. אחד מהדברים שאני תמיד שואל את האנשים ששומעים אותי,
נכון שהם מבינים את השפה שאני מדבר, אבל אני לא בטוח שהם יורדים לסוף דעתי מה בדיוק קרה לי. אבל אני מאוד מקווה בכל המקומות שזה לא מרחמים עליי, כי אני לא ראוי לרחמים. אני עברתי את התקופה הקשה הזאת, עברתי אותה בעיניי בכבוד ובאומץ. פחדתי פעמיים בסך הכל, וכל שאר הזמן עמדתי מולם באופן אמיץ. פחדת פעם אחת ששמו אותך ליד הבור הפתוח, נכון? בבית קברות, והפעם השנייה. זה באמת חשוב. כן? היה לילה. קודם כל הזמן הזה אנחנו יחפים. אין אצל מוסלמי שהולכים עם מנעלים בבית חוץ מאשר לשירותים. אני רואה את השומר שלי מתלבש. התחיל להתלבש, היה אמצע הלילה, לא יודע, לא היה לי שעון, לא ידעתי מה השעה, אני רואה, הוא לובש על הטרנינג שהיה לי כולנו, הוא לובש חולצה יותר יפה, בוא נגיד, לא יפה, אבל יותר יפה, ולובש מכנסיים יותר יפים, ונועל נעליים, ושם את הכובע המטופש הזה, הקסקט הזה, שכולם מכופפים את המצחייה, ואמרתי, גדי, זה, ושם את הקלאץ' פה, את האקדח פה, ככה ממש חמוש מאלף ועד תו, ואני אומר, גדי, תגיד שלום, זה הזמן. אבל אני כל הזמן דרוך, והוא נכנס למיטה. למיטה היה מזרון. אתה משתגע. אתה שואל על מה חשבת? איך אתה שורד? פתאום נכנס פחדתי פחד מוות. כי הם ישנו עם הקלאץ' טעון ודרוך. היה לו כדור בקנה, כל בוקר היו פורקים את הנשק. אמרתי, מה הוא לוקח נשק? ונכנס למיטה, הוא בטח מחכה שאני ארדם, הוא שם לב שאני לא ישן, הוא מחכה שאני ארדם ושחרר אותי. אז נכנס הבעל הבית ואומר לו, יאללה, טל, בוא. והוא הולך, ונעלם לי ליומיים. חוזר אחרי 2 לילות, זאת אומרת, הלילה הזה ועוד לילה, אני אומר לו, תגיד, מה זה צריך להיות כל העניין הזה? אתה יודע שנורא פחדתי? אז אתה מבין, תחשוב על חדר חצי מזה, 4x4 במקרה הטוב, חצי מזה, 2 שומרים ואני, שניהם חמושים, מזרונים פרוסים על הרצפה, זה קופסת סרדינים. אז הוא אומר לי, אתה לא מבין דבר אחד, שעל פי האסלאם, אם יש לי שבוי, אני חייב להגן עליו בכל כוחי לפני שאני מגן על עצמי. אבל אם באים לשחרר אותך, אני חייב להרוג אותך ואחרי זה להגן על עצמי. אז נרגעתי. הוא לא התכוון להרוג אותי. אבל זאת הייתה סיטואציה שלא אשכח אף פעם. איך בן אדם מתחמש ונכנס למיטה עם נעליים וכובע ואקדח ורובה, ואני רועד מפחד מוות, והוא אומר לי שאני לא מבין אותו. יש דברים שחוזרים אליך בחלומות, בפלשבקים. אני ישן טוב בלילה, וואו. שם כדור קטן, בונדורמן, אוקיי. אתה הולך לישון בזה. אני רוצה לשאול שאלה אחרונה. לפודקאסט שלנו קוראים האור בקצה. כן, אז איפה אתה כן רואה איזה אור או אופטימיות? אני אגיד לך לפני זה שמבחינתי, אם גדי מוזס מתישהו יחזור באמת לשתול תפוחי אדמה באופן מטאפורי, אז יש תקווה. אני אשמח שתזמין אותי ואני גם אצלם את זה, כאילו איך אתה שותל. אבל אני שואל את עצמי גם, מה יקרה, וסליחה שאני מעלה את זה בפניך, אבל מה יקרה אחרי שהדור שלך, הדור הזה שעשוי, הדור החזק הזה, שהוא עשוי מהמקום הזה, מה יקרה כשלא תהיו פה? תהיה לנו תקומה, אתה חושב?
תלוי בעם שלנו. אני יכול להגיד שהדור שלנו, הדור השני שלנו, הוא דור לתפארת. הם עזבו את כל מקומות העבודה, כולל בני, שהוא חי בגדרה, עובד בטבע, טבע אמרו לו, לך תעשה דברים חשובים. הוא כבר, עכשיו הוא חוזר לעבודה, אחרי 1.5 שנה, שילמו לו את המשכורת ואת הרכב. הייתה לי פגישה עם מנכ"ל טבע העולמי, ודיברתי איתו ואמרתי לו, תשמע, מגיע לכם פרס. אז אני סומך על הדור השני, אני לא דיכאוני לחלוטין. יש לך תקווה. יש ועוד איך. הם יהיו אנשים אחרים, יהיו חקלאים אחרים במקומנו. אני רוצה להגיד, נגיד, צוות הגידולי שדה שלנו, קוראים לזה גדש. צוות הגדש שלנו השיג ב-2024 את התוצאה הכי טובה אי פעם בהיסטוריה של ניר עוז. בלעדינו. כלומר שעוד איך יש תקווה. הם טובים, הם חכמים, הם חושבים אחרת, וזה בסדר גמור שהם חושבים אחרת. אני מביא את המטען שלי, את האופטימיות שלי, והם עובדה. הם יצרו 2024, שנה הכי מוצלחת בשנותיה הכלכליות של ניר עוז. הם 23 הלכה לאיבוד, אבל 24 הייתה שנה מאלף ועד תף. אני מבטיח לך שאני אזמין אותך לזריות תפוחי אדמה. אמן, אני אשמח מאוד. ואנחנו נמשיך להתפרנס בתפוחי אדמה, ואני סומך על הדור הבא. הם ילדים טובים, הם ילדים מוכשרים, ילדים חכמים, והם ילדים אנושיים. אנחנו שידרנו להם, זה לא משנה איפה הם חיים וגדלים. הם באו מאוסטרליה ומארצות הברית והתייצבו והצילו אותנו. עדיין לא, אבל עזרו לנו לשרוד את השואה הזאת. ותודה רבה להם מכל הלב. אני אופטימי. טוב, אנחנו סיימנו. גדי מוזס, באמת, תודה רבה רבה רבה. וואו, מזל שיש לנו אותך. פרקים נוספים של האור בקצה מחכים לכם באתר של בית אביחי, בכל יישומוני ההסכתים, וגם ביוטיוב בגרסה מצולמת. תודה לאבישי חורי, עורך ההסכת, לשיר שרוני המפיקה, ושירה מאירי עורכת המשנה. תודה לניר לייסט על ייצור הפסקול והערכה הטכנית, למאיה פוגל על התחקיר, ליונתן זייד על צילום הוידאו. תודה גם לאייל לויט ולדוקטור דיוויד רוזנסון מבית אביחי. תודה לכם. גדי מוזס, תודה רבה. תודה רבה לכם.